כאילו, אם אף אחד לא יארג, זה, אני מאוד אשמח. תעשו אותו שמח, כן. ועכשיו, נגיד שלום, לאיש ולאגדה, ירון ברובינסקי. שלום. אני חושב שהפעם, באמת באופן סופני, העם הולך לשנוא אותך... באופן סופסופי סופני. סופסופי סופני. כן. חומוס. אני כמה עובדות על החומוס לפני שאנחנו נתחיל. בבקשה. לפני שנהרוס. שוק החומוס בישראל, החומוס ההוא בקופסה, זה שקונים בסופרים, מגלגל כ-450 מיליון שקלים בשנה. יפה להם. זה יפה מאוד. יפה להם. נכון, זה הרבה. זה כל שטחינה למעלה או רק החומוס? אני מדבר כרגע רק על החומוס, בוא לא נערבב שמחה בקופסה בשמחה. בקופסה מהסופר הזה, כן. כן, ובישראל, הכמות זה 15,000 טון חומוס בשנה. מה, אוכלים? הוא בא בברובה המקרר כן. שלנו. נכון. מה, כמה הישראלי ממוצע זה? הישראלי ממוצע, זה יוצא, אני אחשב, 10 קילו חומוס בשנה. זה אני, כאילו. אבל לא רואים עליי. דווקא כן. מה דווקא כן? רואים עליך. את זוכרת שדיברנו אולי להחליף את ירון ברובינסקי? הייתה שיחה כזאת? הרגע אמרתם האיש והאגדה, נו, בחייאת. אוקיי, עכשיו אני אשאל שאלה, אני אשאל את הקהל, בעצם. תראו, חומוס בקופסה, כמה לדעתכם אחוזים של חומוס אמיתי יש בחומוס בקופסה? תזרקו מספרים. 30 פעם ראשונה. 30 פעם ראשונה, 80 היה? היה 80, כן. 80, מה? 70. 70. נשמע פוקריות אופטימיות. כן, יש כל מיני מספרים. הרי חברים, אתם זוכרים את הפסטרמה? ברוב קופסאות החומוס שתקנו במרכולים לא תמצאו דיווח אודות כמות החומוס היבש שהם מכילים ולא בכדי. מכון התקנים מאשר לחברות החומוס סף מינימלי של 16% חומוס יבש בלבד. בזה כך נראה לא מספר להתגאות בו. וגם התקן הזה אינו מחייב. החברות יכולות להשתמש בפחות חומוס גולמי בהכנה. כמה אחוזי חומוס יבש יש בסלט חומוס תעשייתי? אוקיי, יש מתכונים של 16%, יש מתכונים של 8%, זה הכל עניין של היצע וביקוש. יש גם סלטי חומוס המכילים יותר מ-16% חומוס גולמי, והם דווקא מתפארים ומפרסמים מספרים. יש הרבה שמן, וצריך יש פחות שמן, מן הסתם יש יותר חומוס. כמה בערך, אתה יכול להגיד לי? 18-20, זה מה שיש. באשר ליתר החומרים המוכנסים לסלטי החומוס, הרי שבכולם יש חומר משמר לעתים יותר מאחד. מגדילים לעשות סלטי מיקי. שם תמצאו על פי דיווח שלהם חומרים כמו גומי גייר, סודיום בנזואט, פוסודיום סורבט, מיד נפרט את השלכותיהם. מיקי מספק את החומוס לצהל. זה מה שהחיילים אוכלים. חבל שהצבא צועד על קיבתו. באופן כללי מומלץ לקרוא את הפירוט על גבי האריזה, גם בכל הקשור לשמן. מיד, המדריך הקצר לחומוס מקופסה. בוא נכין חומוס. קדימה. לכו תכינו, תראו לנו, ובואו נזכור את המספר 450 מיליון שקל מגלגל על השוק הזה. תגיד לי. החלוקים שלנו, כן. אם נגיד אתה עושה קריך לילד שלך בבית ספר. נגיד. זה שלך עונדי ילדים, אבל לי ברוך השם הזה. כן. ואתה שם לו מורך לחומוס. כן. אם אתה שם על זה פסטרמה. נכון. זה מבטל את הזה של החומר של החומוס. תלוי אם הלחם הוא לחם חום. נכון. שים לב שאתה לובש חלוק אקסטרה אקסטרה לארג' ואני לובש לארג'. מה זה אומר עלינו? בגלל זה כאן זה שלך? לא, זה מהתנ"ך. גם אתה תהיה באבל באמת, עוד דקות. אוקיי, גם יקירי קהל נכבד, שימו לב, אנחנו עומדים להכין קילו חומוס? לא. את הקטע המקסים אתם תראו אחרי הפרסומות. אוקיי. אבל, היה פה קטע מקסים. מקסים. כי רק אחריהן אנחנו נדע מה מכניסים לתוך החומוס, הרבה מאוד דברים, אבל מעט מאוד חומוס. כבר חוזרים. אנחנו מכינים חומוס כזה שקונים בסופר, בקופסה. הייתם באמצע הכנה, גיא, ירון? כן, אנחנו מכינים על שיהיה ברור לפי התווית של אחת הקופסאות של החומוס המוכן הזה. ממש, ממש. אנחנו נשים את זה בתוך קערה. כן. הנה, אנחנו שמים את זה בקערה. אוקיי, אתה רוצה לשפוך מים? בבקשה. אני רוצה לשפוך משהו. שפוך נא. אוקיי. בבקשה. עכשיו אנחנו צריכים לחכות... כמה זמן? 12 שעות בעיקרון. אוקיי. כן, כן, אני חושב, יש לי רעיון יותר טוב, אני אגיד לך. יש את הכתבים, מה עשינו מראש? כן, הנה, שימו לב. זהו חומוס מושרה. היה כל הלילה, אגב, אני בדקתי את זה כל הלילה. עכשיו זה... כן, עכשיו בעיקרון גם צריך להוסיף זה עוד מים. עוד מים, נוסיף. בוא תוסיף. אנחנו נגידו שעבדנו פה. כן. אוקיי? זהו. כמה זמן צריך בשל את זה? שעתיים. בוא נחכה. בוא לא נחכה. בוא לא. אבל חכה רגע. צריך גם כפית של סודה לשתייה. אתה יודע מה היא עושה? זה הדבר שמרקח. זה רקח.
עכשיו תגיד, זה נכון האגדות שזה מרכך... שזה מרכך לא רק חומוס? כאילו כל האסקימו לימון שגדלנו על זה, זה נכון? אסקימו לימון זה הכל, זה דוקומנטרי, אסקימו לימון. מאמי. כן. אם זה נכון משהו סיפר על הסודה של השתייה, זה מסביר כל מיני. נכון, כנס אליהם עכשיו. עכשיו תראה, אנחנו עוד מעט נתחיל עושים שם המון דברים, אבל כדי שיהיה עוד יותר נפח לחומוס, אנחנו שמים בסיר הזה קורנפלור. למה? הוא מנפח עוד. קורנפלור. זה מה שקורה לקורנפלור אחרי שזה. כן, קורנפלור. יפה, קורנפלור, נכון. נורא כן. אוקיי, עכשיו את זה, שים שם. עכשיו יש... מילת תירס שנועד להגביר את הנפח של הסיר. יופי. עכשיו תראה, יש לנו כל מיני חברים... אוקיי. אז יש לנו כל... אז יש לנו כל מיני חברים טובים מעונות קודמות, אוקיי? והם כולם נמצאים בשקיות האלה. שוב, כל מה שאנחנו לוקחים כתוב על התווית של החומוס. כתוב. נתחיל מגומי... אתה זוכר את גואר גם? זה גומי גואר, זה ההפך. הפוך, אם אתה קורא את זה הפוך, זה יוצא זה. זה לא החומוס שחשוד כמו... מה? הוא יוצר בעצם את העיסה הזאת. כי הוא מחבר, הוא מסמיך אותה. אני רוצה לספר לכם שהוא משמש גם בקרמים, בקוסמטים. קרם פנים. שם יש את החומר הזה בקרם פנים. גם קרם פנים וגם חומוס, זה נהדר. נגיד ככה? אתה אמור להוסיף שלוש כפות כתוב. וואו, שלוש כפות זה המון. כן, זה בקילו. בקילו חומוס. נשמע לי סבבה. פוטסיום סורבט. יש לי. סורבט, זה נשמע כמו הסורבט הזה בין המנות. בין המנות. הפוטסיום נשמע פחות טוב. זה אמור לשמר. זה מה שנותן לך חומוס, שאתה קונה חומוס בסופר, ואתה מחזיק אותו עד שהבן שלך משתחרר מהצבא, נכון? נכון, נכון. כי התוקף שלו זה שנים. כל המלחמות. עכשיו חצי גרם, שימו לב, סודיום בנזואט. זה משחק מילים כזה? אני לא שיחקתי במילים, זה הסודיום שיחק. במילים? הסודיום בנזואט הזה, כמויות גדולות, הוא עלול לעורר מחלות כמו אסתמה, כאבי ראש, מעי רגיז, עלול להחמיר תופעת היפראקטיביות אצל ילדים. מי שרגיש לאספירין עלול להיות רגיש גם לחומר הזה, ואני אמרתי את זה מניסיון. כי את רגישה לאספירין, את אגב, אם את נגיד בולעת בטעות שני אספירין, את מתה. זה לא אחד. עכשיו יש גם את התחינה והשמן, נכון? כן. אז קודם כל שום לספר שמן. שמן. יש בחומוס בקופסה אותה כמות שמן בחומוס כמו חומוס, כמעט אותו דבר, 15% ו-16%. כן, כן. שמן סויה, שזה שמן שהוא לא טוב למאכל בני אדם, סליחה שאני אומר את זה, ושיתגעו אותי כל הצרני... איך כמעט לא משתמשים בדרך הזאת. אגב, זה כתוב, שוב, כתוב על כל קופסה כזאת שקונים מתחת, למטה, בדיוק אותה. לא נגענו משהו. כן, ואלה שאין בהם כזאת כמות של שמן, גם זה כתוב. שווה לבדוק ולבחון. רגע, תחינה. נכון. תחינה זה, תחינה אגב, זה משהו בריא. זה בריא מאוד, תחינה. אבל גם בה יש שמן מעבר לשמן ששמתם. אגב, כמה אחוזים יש ב... בחומוס יש 28 אחוזי שומן. בחומוס בקופסה או בחומוס הגולם? בחומוס בקופסה. וכמה בגולם? בגולם יש כמה? 5%. 5%. כן, בלבד, 5%. אתה מבין מה קורה פה משהו, גולם עד שהוא יש לך? נכון. אתה מבין מה קרה פה? ואז יש לך טחינה ויש לך את השמן. אוקיי, טוחנים. זה מתחיל לראות כמו חומוס, נכון? אמיתי. עכשיו חכה. בוא נה, יצא החומוס. בוא נה גם. יש איזה ריח של חומוס. זה ריח של חומוס. אנחנו הכינון. הכינון. הכינון אומרות. הכינון. גיא, אתה מוזמן להביא את החומוס האמיתי. בוא, אולי... כן, יש פיתות. יש פיתות. חברים, תקשיבו, זה חומוס שנעשה באמת, לא כמו שאני עשיתי פה עכשיו, שנעשה באמת לפי הוראות היצרנים של הקופסאות. אין לכם, כל מה שראיתם, כל הגואר, כל בפנים, וככה בדיוק עושים חומוס, ולכן לא צריכה לתת לכם שום בעיה לאכול את זה. זה אותו דבר. הנה, אני אתחיל. לא, לא, אני, לא. אני אתחיל. אני גם, אני, בואו ניתן ביס ניסיון. לא, באמת, זה אמיתי, זה ככה. קודם אתם, אנחנו רואים שאתם אוכלים, ואז אנחנו... לא, זה טעים נורא. אם לא אכפת לכם, בעוד אתם תואמים, יסביר לנו טכנולוג המזון גיל כדורי, שלום לך. שלום, ערב טוב. ערב טוב. מה זה הדבר הזה שאנחנו אוכלים? ובוא נאמר, אתה היית טכנולוג מזון בחברה הגדולה לייצור חומוס, אתה מכיר את הסיפור הזה מבפנים, יודע בדיוק איך מכינים את זה. ודאי. זה חומוס? זה ממרח חומוס בעצם. תחרות בין היצרנים גרמה לכך שהמוצר ייראה טוב וזול. על מנת להשיג את הדרכים למוצר כזה, מה שעושים, מוסיפים שמן צמחי שהוא תחליף בעצם לתחינה. זה השמן סויה נורא. זה השמן סויה נורא, שרצוי לא לאכול אותו ולא לצרוך אותו, כי הוא בעצם רק משמין. אתה רוצה לשאול לך משהו אחר. כל החברות האלה, שהן חברות בסדר, שעושות מוצרים טובים גם בדרך כלל, הן לא יכולות לעשות לנו טובה ולהניח לנו מהחומרים האלה? האם באמת חייבים להכניס לחומוס ה... בשביל השימור שלו, לא יודע בשביל מה, את כל החומרים האיומים האלה? לא, לא חייבים לעשות הכל. אז למה עושים את זה? עושים את זה בגלל הנושא של תמחיר ותחרות, שבעצם החברות הגדולות והמרכולים הגדולים קובעים בעצם
מה תהיה עלות הקופסה לצרכן הסופי. בגלל זמן המדף? בגלל זמן המדף ובגלל מחיר. בגלל המחיר. אז השמן הוא השמן הזול ביותר. נכון, אז בכמה שקלים שאתה צריך להגיע לקוסט, לעלות של מוצר, אתה לא יכול להכניס טחינה בכמות גדולה, ואתה לא יכול להכניס רק גרגירים של חומוס, אתה חייב לשים הרבה מים, או בגלידה למשל שמים אוויר. אוויר? שזה דברים שהם לא כל כך עולים כסף. אבל אם אני צרכן נבון, ואם אני בן אדם אינטליגנטי, אם אני רוצה לנסות לשמור על עצמי כמה שאני יכול, ואז אני לא צריך לאכול את הדברים האלה, אני צודק או לא? אני יכול להגיד רק מה שאני עושה. זה לא בעיה להיכנס לאינטרנט, להסתכל, יש רשימה של כל החומרי E. נכון שבהתחלה זה נראה אולי משהו מוזר, יש כאלה שתולים את זה על המקרר בבית. לנסות לא לגעת בעיר. ולנסות להימנע ככל האפשר, אבל... אז עכשיו גם צריך לחפש את האי. כאילו אין לי מספיק על הראש לחפש את האי. המרוץ על האי. יש לי עוד פתרון, יש לי עוד פתרון. אפשר לקנות אריזת חומוס ולאכול רק את האריזה. נשמע לי יותר בריא. אנחנו נורא מודים לך. תודה רבה, גיל כדורי. תודה רבה לכם גם. תודה רבה, ירון רובינסקי. ואלה תגובות. סלטי שמיר אומרים שבכל הסלטים שלהם יש 16% ומעלה חומוס יבש. לדוגמה, חומוס מסעדות מכיל 21.5% חומוס יבש, וחומוס בומבה מכיל 18%. משטראוס מוסרים שחומוס אחלה מכיל 18.5% גרגירי חומוס יבש. בשנה האחרונה כל חומוס אחלה מכיל שמן קנולה ולא שמן סויה. בחומוס אחלה יש חומר משמר אחד, פוטסיום סורבט. חברת צבא אומרת שהיא מייצרת חומוס איכותי המכיל למעלה מ-16% גרגירי חומוס. צבר אינה משתמש לכלל בחומר המשמר המוזכר בתוכניתכם. חומוס מיקי אומרים שמוצרי החומוס שלהם מכילים אחוזים שונים של חומוס יבש. חומוס מזרחי מופחת שומן מכיל 22%, שהמוצרי החומוס מכילים בין 16% ל-18% חומוס. הגומי גואר עומד בתנאי התקן הישראלי ובדרישות משרד הבריאות לתוספי מזון. החברה משתמשת בשני חומרים משמרים, פוטסיום סורבט וסודיום בנזואט, המאושרים לשימוש באופן מלא על ידי משרד הבריאות ועומדים בתקן הישראלי. ועכשיו לשטח הסטרילי. אנחנו חזרנו לנהל את המשטרה, משטרת התנועה, אתם יודעים, יש לנו נהל שאנחנו מצטרפים אליה, שני שוטרים שתופסים אותנו, אתכם, בנהיגה משוגעת ואידיוטית. נכון. אנחנו רוצים לראות איך נראים כל התירוצים של כולנו. אתה נמצא בצד השני, אתה שומע את כל התירוצים הנורא אידיוטיים שלכם. כמה עלובים אנחנו ושלנו. נראים משם. הנה. עברת באור אדום ברמזור. זה לא אדום. גברת, עברת באור אדום מלא. כי בסירו שדברו שבאפה. גברת, שוטר שעמד שם, ראה אותך, צילם אותך. מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? זה תסתכל.